בואי תני יד. את רוצה גם לעבור את הכביש? אז בואי תני לי יד. את רוצה לעבור את הכביש? כן. חכי. הנה גבי בא. מה קרה? מה את אומרת, רחל? מה אמא קנתה? מה אמא תקנה מחר? חדר ורוד? כן. מה עוד? נעליים. איזה נעליים? נעליים רוזה. נעליים ורודות? נעליים רוזה. כן? כן. למי? בלט. לבלט. את רוצה לרקוד בלט? כן. תראי לי איך את רוקדת בלט. כמו מי זה? ברבי. כמו ברבי. כן. איך ברבי רוקדת ככה? איזה פירואטים, יא אללה. את רוצה לעשות עוד קצת? כן. לרקוד עוד קצת? תראי לי איך את רוקדת. יופי, את רוקדת. את יודעת גם לקפוץ? כן. תראי. איך את קופצת? וואו. אוי, איזה קפיצה טובה. איפה השערות שלך? זה בערב. איזה שערות יש לך יפות? כן. תראי לי את השערות שלך. מה זה, רחלי? מה? מה זה הדבר הזה? זה של פדו. של פדרו? כן. לא של גבי? לא. מה עושים עם זה? יודעת. לא יודעת מה עושים? את יודעת? מה עושים עם זה? יודעת. מה מצויר על זה? זה ציור של מה? זה של פדו. לא, פה, תראי את הציור הזה, בצד הזה. מה זה הדבר הזה? פה? לא, בצד עוד אחד, בואי לפה, בואי. הופ. מה זה? יודעת. זה דבורה. צירה, האמת. נכון? ברבי, מה? תעשי נשיקה. כן. תגידי את מי את הכי אוהבת בעולם? אתה. איפה? תראי, תסתכלי עליי. כמה את אוהבת את אבא? הבן. הרבה, נכון. גם גבי. גם את גבי את אוהבת? הבן. הרבה, כן? כן. ואת מי עוד? אמא. כמה את אמא? הבן. ואת גלי? הבן. כן? כן. יופי, כל הכבוד. מי זה בא שם? מה? מה הוא עשה? מה, נגמרה הבטריה? אני חושב שהבטריה נגמרה, זה הכל.
גבי, תגיד, מה? מה קרה? שברת האוטו? אני חושב שרק הבטריה חלשה שצריך לטעון אותה, לא? אז מה נעשה לו? Sorry, Abby. תעשה פליפ, גבי. גלי, תעשה פליפ למצלמה. תעשה לי פליפ. די, גבי, תפסיק. גלי, תעשה פליפ. מה? תעשה פליפ. הנה, תן לגלי לעשות פליפ אחד, גבי. תעשה פליפ, נו גלי. רגע, הרביץ לי עכשיו. נו, אז לא נורא. מה אתה עושה לגלי, גבי? מסכן גלי. מה אתה עושה לו? תפסיק להרביץ לו, בחייך.